בוקר טוב, היום יום שבת. אנחנו אוכלים את הלב שלנו שאנחנו רואים אנשים שמטיילים בחול, בסה. בקיצור, אז יום שבת היום היה לנו לילה ז'ונגלר. היה לנו את הלילה הכי מוצלח עם ליאם עד כה, הוא ישן ממש ממש סבבה. אז היום יצאתי מהפיג'אמה, ואני קצת מאופרת, ממש ממש טיפה. ואנחנו עוד מעט יושבים לאכול חמין עם חברים, עשיתי חמין, בואו תראו, בואו תראו. את החמין אני עושה בסיר הזה, אני צריכה לנקות אותו, קצת מלוכלך, של סלמור. כן, יש לי אותו המון המון זמן, אני עושה איתו כל הזמן חמין, and וואלה. ככה החמין שלי נראה. בבלוג הקודם שאלתי אתכם אם אתם רוצות שאני אעשה לכם סרטון עם מתכון, איך אני עושה את החמין שלי. מי שלא ראה את הבלוג הקודם, אז אני שואלת פה שוב, תרשמו לי בתגובות אם בא לכם מתכון מצולם. אז בקיצור, אחותכם פה מלאת אנרגיות. אני שוב עם השימר של יאנה, דרך אגב, גם עם הסומק שלה, הסנדקיס. מושלם. והנה אני פה במראה. אם תהיתם איך אני נראית חודש אחרי לידה, אז זה ככה, כן, הקילוגרמים עדיין פה, צריך לעבוד. אבל שבוע הבא יש לי תור אצל הרופא אחרי משכב לידה, כדי שייתן לי אישור באמת להתחיל לעשות ספורט והכל. אני לא ממהרת ועושה את זה לפני כן, יש כאלה שעושות את זה, אני לא, זו לידה ראשונה שלי, אני לא לוקחת סיכונים ועניינים. וזהו, אז אנחנו נלך, נאכל ונדבר מחר. ודרך אגב, המזג אוויר היום הרבה הרבה יותר טוב, ממש ממש יפה ובהיר, ורואים את הים. תגיד שלום לוולוג. שלום, אני פה עם הפרוש הקטן שלך. חיים שלי, קצת עייף. היי קרקונש, חיים של אמא. מהרגעים האלה שאת פשוט הולכת להישבר. אז כן, היום זה יום למחרת, היום ראשון. אתמול היו אצלנו חברים, אכלו חמין, אחרי זה באו עוד חברים, וכאילו פשוט הפסקתי לצלם, כי פשוט נהניתי מהרגע, האמת, היה ממש ממש נחמד, וכשאני בהיי ואני נהנית וזה, אז אני לא ממש חושבת על להדליק מצלמה, אני חושבת שזה לגיטימי גם. היום יום קשה, זה יום כזה ש... את לא מספיקה לעשות כלום, את מתכננת דברים ואת לא מספיקה לעשות אותם, וכשאת באה לעשות משהו, אז משהו משתבש. מה זה משתבש? זאת אומרת, ים, קורא לי, בוכה וכאלה, לא נינוח. אז זה ככה גורם לך לאבד קצת את הסבלנות, חיממתי לי מרק והכל נשפך, ואז כאילו כבר לא היה לי כוח לאכול. גם כמו שאתם רואות, כן התאפרתי, רציתי לצלם סרטון ליוטיוב, והתאפרתי מאוד מאוד מהר, אז כאילו הדברים לא יצאו כמו שאני אוהבת. אז כן, לא היו לו פשוט יציאות יומיים, אז הוא היה ממש ממש כזה עצבני ולחוץ. וגם אתם שומעות את קוקו ברקע, הוא גם כאילו מוסיף לכל הדבר הזה, הוא כל היום נובח, הוא שומע אנשים במדרגות והוא נובח והוא מאיר את ליאם. לא משנה, אז סוף סוף כן הייתה לו יציאה, ועכשיו הוא כאילו נרגע קצת, אבל השעה אחת ומשהו שתיים בצהריים, וכאילו מחמש בבוקר הוא לא היה רגוע. זה מאוד מאוד מתיש, מאוד מאוד קשה. את רוצה לשתות קפה, את רוצה לשטוף פנים, את רוצה ללכת לשירותים, את רוצה לעשות גם דברים מעבר בבית. כי בואו נודה באמת, להחליף כל היום חיתולים ולתת בקבוקים זה לא הכי מעניין בעולם. ברור שזה מספק וכיף והכל, ו את מטפלת בתינוק שלך, זה דבר הכי חשוב שיש. כן, אז זו נקודה לדוגמה שאני ממש קרובה כזאת לשבירה. מה זה שבירה? זה לא שעכשיו אני קמה והולכת, לא. פשוט נפשית כזאת, היא קצת מותשת. אבל אתם יודעות מה אני עושה ברגע שאני מרגישה ככה? אני פשוט פותחת את התגובות שלכם לסרטונים, ואין, אני פשוט אוהבת אתכם. איזה תגובות אתן משאירות, אתן אין עליכם, ומלא מלא טיפים שאני הולכת להשתמש בהם. אז זהו, לאכול כבר אני לא אוכל, אולי אני אוכל יותר מאוחר, פשוט קיבלתי עצבים על אוכל ואהבתי אותו, הוא כבר התקרר לי. עזבו, בקיצור. אני כן רוצה להראות לכם משהו חמוד שקיבלנו אתמול מחברים שלנו.
בדיוק ליאם ישן על זה. זו מין אריסת טרמפולינה כזאת של טייני לאב. אני יודעת שיש לקנות את זה בשילב. הוספתי לו שתי בובות כאלה, אני צריכה לקנות לו עוד. והנה פרעו, קוקו, תגיד שלום לפחות. למה אתה מציק לאח שלך לישון? למה את הקרצייה? האמת שגם עם קוקו אני עוברת איזשהו משבר, כי קוקו היה בשבילי כמו תינוק. מה זה היה? הוא עדיין, כן? אבל אני פשוט כל כך עסוקה כל הזמן שאין לי זמן להתעסק איתו. אני לא יודעת איך אמהות עושות את זה עם יותר מילד אחד, זה ממש ממש קשה. אז אני מרגישה שהוא קצת מבואס עליי כזה, אני משתדלת בכל זמן מנוחה שיש לי להתייחס אליו ולהיות איתו, אבל אתם מכירות את זה שכשיש לכם את המנוחה הזאת, אז בא לכם שקט, אז כזה. אני מקווה שקוקו יסלח לי, כי אני פשוט מתה עליו, הוא באמת תינוק לכל דבר. זהו, אז אני חושבת אם כן הלכת לצלם סרטון ליוטיוב או לא לצלם סרטון ליוטיוב, אני עדיין מתלבטת כי לא יודעת, אני לא שלמה עם מה שיצא פה וזה. זהו, אז שוב, אני מקווה שאני אצליח ככה לצלם ולהראות לכם דברים. עוד פעם, הוא מכתיב את הקצב. לא אני. איך שהוא מרגיש ואיך שכאילו יזרום לו, אז ככה גם לי יזרום וככה גם לנו יזרום. והוולוגים האלה ימשיכו. אני כן יאחד ימים, כי אני פשוט לא, אני לא מצליחה. לא מצליחה לעשות את זה כל יום וגם לערוך. הלוואי, הלוואי ונגיע לשם, הלוואי ונגיע לזה שאני באמת מצלמת ועורכת באותו יום, או יום למחרת כזה, זה יהיה מושלם. זהו, אז עד כאן, נתראה בהמשך. בוקר טוב, אז היום זה יום למחרת, אני יודעת שסיימתי את החלק של אתמול בנימה קצת פסימית, אבל אין מה לעשות, יש גם ימים כאלה. אני כרגע בחוץ עם ליאם, אנחנו ככה יצאנו קצת לטייל. יש מזג אוויר ממש ממש טוב, אז אני רוצה לנצל פשוט כל שנייה. אני יוצאת מהבית ופתאום אני קולטת שקוראים לי טל, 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 טל. ואני לא מבינה כאילו מי קורא לי, אני גם לא רואה אף אחד. ואז פתאום אני רואה את חמתי, קוראת לי. עושה לי כיפה אדומה, איזה מצחיקה, היא כזאת, היא קטנה, אז לא רואים אותה, היא ממש ממש קטנה, היא איזה מטר וחצי בקושי. אז קיצור, זה מה זה מצחיק. אז בקיצור, היא בחופש, ופתאום אני רואה אותה פה ברחוב שלנו. אז תכף היא תצטרף אליי, אני מחכה אליי, תצטרף אליי לטיול. וזהו, יום ממש ממש יפה, נעשה ככה סיבוב, נעשה הליכה. כמובן שאני מנהלי ספורט והכל כמו שצריך. היום יש לי את הרופא, אני הולכת אליו כדי לוודא שאני יכולה באמת לחזור לעשות ספורט וכאלה. אני רוצה לעשות להם גבות, שפם, ולצלם לכם סרטון. קיבלתי מוצרים חדשים, אני אגיע הביתה מהטיול ואני יראה לכם. זהו, אז אחלה יום שיהיה, עם אנרגיות טובות וחיוביות, אינשאללה. טוב, אז כמו שאמרתי לכם, יש לי חבילה מגילתי, עכשיו הגעתי הביתה, ויש פה מלא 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 מברשות של ריל טקניקס, אם אתם מכירות. הן מברשות מעולות, אז אני הולכת באמת לצלם לכם סרטון איתם, לוק שלם עם המברשות של ריל טקניק. מישהי מכן לא יודעת שזה הגיע לגילתי, כי זה הגיע לגילתי וזה ממש ממש מגניב. הן מברשות מאוד מקצועיות במחירים שהם סבירים לגמרי. הן שוות את ההשקעה כי הן נשארות גם לתקופה מאוד מאוד ארוכה, הן לא נהרסות מהר. יש גם בחבילה חולצה, סוואטשרט כזאת, ממש ממש נעימה, שאומרת I am guilty. I do guilty. וכמובן תודה רבה לגילתי, המברשות האלה התקבלו לסקירה אם לא הבנתם. כן, אז אחותכם שוב מנסה לצלם סרטון ולא כל כך מצליחה, אבל החלטתי שאני מקבלת את זה באהבה ואין יותר מדי מה לעשות, כי זה המצב, זו הסיטואציה. ואני בטוח לא אספיק את מה שהייתי מספיקה לפני. בכל אופן, שמתי את הסוואטשר, איזה חמוד. אם תקנו באתר גילתי ב-290 שקלים, אז יהיה לכם חולצה כמו של סיסטר. אז אני כן רוצה להגיד לכם שאם אתם מתכננות באמת לעשות קנייה באתר גילתי, שדרך אגב עושה מבצעים על כל המותגים הכי נמכרים והכי מבוקשים של 2019, ביניהם גם ריל טקניקס, וריל טקניקס זו חברה למברשות מאוד מאוד מקצועית, שאני מאוד אוהבת, עם מחירים עממיים, אז אני כן חושבת שכדאי לכם לנסות אותם. הן גם מוצבות מאוד מאוד יפה, בוורוד.
וואי, טוב, אתם לא מבינות מה קרה לי בתוך כל הכאוס הזה. כמעט שכחתי שהיום היום הולדת של כפיר, אבל אתמול הלכתי וקניתי לו מתנה. אבל אני חייבת להגיד שבדרך כלל, בזמנים נורמליים, אני משקיעה הרבה הרבה יותר מזה, הרבה מחשבה והרבה זמן מראש. אבל אתם יודעות, השנה היא שנה קצת אחרת, אבל אתמול קפצתי לזרה, קניתי לו מעיל יפה. עכשיו אני הולכת לקנות כמה דברים בסופר פארם, ואני אעבור בשמו, אני אקנה עוגה. בערב עדיין לא החלטנו אם לעשות משהו ביתי כיפי או לצאת למסעדה, we'll see. אז זהו, רציתי ככה להתקן אתכם. אז כן, וכשאני חוזרת, המטרה שלי זה לערוך את הוולוג הזה כדי שהוא יעלה היום. וואי, יש מאחוריי נהגת, שאלוהים יעזור. נו, יאללה, אחותי עוד היום. טוב, אז אני כבר בבית, השעה 6 בערך. כפיר, האמת, גמור מהעייפות, הוא פשוט ישן עכשיו, כדי שבערב יהיה לנו קצת יותר זמן וכוח להיות ביחד. אנחנו נעשה בסוף משהו ככה ביתי, כיפי, כי באמת הוא מאוד מאוד עייף, הוא היה ער כל הלילה, הוא נתן לי לישון, כפרה עליו. זהו, אז נראה לי שנזמין, נעשה איזה טייקווי טוב, נפתח איזה בקבוק יין, בירה, משהו, נעשה משהו סמלי. קצת שונה מבדרך כלל, לא שאנחנו כאלה קרחניסטים היינו לפני, כן? אנחנו אנשים מאוד מאוד ביתיים, אבל בכל זאת זה קצת שונה. וזהו, אני ממש מקווה שנהנתם מהוולוג הזה. אם נהנתם מהוולוג וממני, אני אשמח שתעקבו אחרי גם באינסטגרם. וכמו תמיד, לא לשכוח להשאיר לייק ותגובה למטה לפני שאתם עוזבות את הסרטון. ונתראה בוולוג הבא. ביי!